הווריאציות שלו. כן, את המעיין שלו. עכשיו, מה שנשאר קבוע זה למעשה סדר המספור, המיקום, נקרא לזה ככה, משמאל לימין, 1, 2, 3, 4, 5, ואנחנו למעשה רק מניעים אותם מצד לצד, המספור, כל פעם הם מתחלפו מן הסתם במיקומים, אבל המיקומים נשארים תמיד באותו סדר. 1, 2, 3, 4, 5. התנועות הן 3 תנועות שחוזרות על עצמם כל הזמן. 1 על 3, 2 על 3 ו5 על 2. זה חוזר על עצמו כל הזמן בהקשר... זה צריך לרשום. לא רשום לכם. רשום לנו? אוקיי, אנחנו נותנים צביטה כדי שהמיקום הראשוני שלהם יישמר. 1, 3, אנחנו לוקחים את 1 מעל 3. עכשיו זו הפכה להיות מספר 2, נכון? הייתה 3 קודם, עכשיו היא 2, 2 מעל 3. ו5 מעל? 2. 1, 2. ו5 זה 2. מסדרים אותם שוב. 1 מעל 3, 2 מעל 3, 5 מעל 2. 1 מעל 3, 2 מעל 3, 5 מעל 2. אוקיי. הבנתם? 1, 2, 3, 4, 5, זה נשאר כל הזמן, הקצוות הם המספרים שלכם. 1 מעל 3, 2 מעל 3, 5 מעל 2. 1, 2, 3. ומה מוציאים צ'ופצ'יקים הקטנים? מוציאים אותם. איזה את הקצוות אנחנו נותנים מין חניקה כזו קטנה. לקפל. אותו דבר גם כאן. מה עושים עם השאריות? עושים לחמניה או משהו ליד. וזה? הלאה, זה לא בסדר. עוד פעם. אמר לי שזה הספיק. עכשיו אני אראה. תפר למטה. אבי. את בלייב. 1 על 1 על 3, 2 2 על 3, 5 על 2. 1 על 3, 2 על 3, 5 על 2. 1 על 3, 2 על 3, 5 על 2. אוקיי. זה מאוד פשוט, שמבינים את הפרינציפ, פעם, פעמיים, 3. חמש על 2, נכון? כן. יפה. זה נגמר. רואים איזה סידור. כמובן תראו שהכלייה היא לא מאוד צפופה. אנחנו רוצים לאפשר לבצק לטפוח. מזה אפשר לעשות לחמניה או משהו. לחמניית חלה, מיני חלה. כן, לטעימה.